כמובן. יש לנו 300 שקל. צו אישי, קיבלתי צו אישי מעיריית חיפה. הוא התחיל מאנשים ששמו אוהלים, ואנשים שמו אוהלים כדי למחות על משהו, והם התחילו את המאבק, או שהם שמו גם בשביל כי זה כיף, אבל הם התחילו את המאבק, וזה שעכשיו קיפלנו אוהלים וקיפלנו פה את החלק מהמעל, זה לא אומר שהמאבק נגמר, המאבק נמשך, כי המאבק קם ועומד על אנשים. הוא קם ועומד על כל אחד שנמצא פה ועל עוד אנשים שלא נמצאים פה, והם חלק מהחיבוק הזה. וכמה שאנחנו נשאר מחובקים ביחד, בלב,
וכמה שהמאבק הזה יישאר בלב שלנו, המאבק הזה יימשך. הוא לא ייגמר, הוא פשוט לא ייגמר. כי אנחנו, לא, אנחנו צריכים לא לתת לו להיגמר. זה שלנו הדבר הזה? זה של כל אחד ואחד פה, לא סתם אנחנו במעגל. אין לנו מנהיג, אין לנו הנהגה, אין לנו מוסדות, יש לנו קהילה, והקהילה היא חזקה והקהילה תמשיך. וזה מה שאנחנו צריכים לקחת מפה. נכון, זה עצוב כשמשהו שהיה חלק מאיתנו נגמר או משנה צורה, אבל אנחנו צריכים לבנות משהו חדש, שמבוסס רק על אנשים. אי אפשר לדעת מה עוצמתו של גל עד שהוא פוגע במזח.